שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד עם מורים שמחוברים לתוכנת הפוטושופ שלכם או לכל תוכנה אחרת, ומלמדים אתכם צעד אחר צעד איך לעצב בתוכנות הגרפיות. אנחנו בית ספר ללימודי תעודה של מעצבים גרפיים, גרפיקאים או לימודי תוכנה בלבד. מה שאני הולך להראות לכם היום זה איך לעשות את האפקט הזה, שיש לנו כאן תמונה, זה נעשה בתוכנת הפוטושופ, אני כאן על פוטושופ, יש לנו כאן תמונה והמטרה שלנו זה לתת כאן עומק וקצת הבלטה כדי לתת חיים לגרפיקה. כמובן שאפשר להשתמש בזה לאלבומים דיגיטליים או לייצור, אפשר לשים פה טקסט ועוד הרבה הרבה דברים אחרים. הסרטון מתאים לאנשים שקצת יודעים פוטושופ, אז בואו נתחיל. מה שיש לי כאן זה חומר גלם שנקרא תמונה. הכנסתי כאן תמונה והגדלתי את התמונה שלי לכל הדף. אני אמחק פה את כל מה שאני לא צריך כדי להדגים לכם. את שכבת התמונה שנקראת כרגע ל-R4, אני אבוא לפה ואני אקליק עליה דאבל קליק, אני אקרא לה פה 1. את ל-R מספר 1 אני אקח ואזרוק את זה על יצירת שכבה חדשה, שזה בעצם האייקון השני מצד ימין שלכם. קיבלנו פה שני שכבות אחת על השנייה. אני אקרא לשכבה השנייה 2. את layer 1 אני אסגור, כרגע יש לי פה עין שאני יכול פה לסגור את העין שלה, אבל בעצם לא רואים את התמונה. עכשיו יש לי פה רק את השכבה הזאת, אני אעשה קצת קוטרול מינוס כדי להתרחק, ואני הולך לבצע שני חיסורים. חיסור ראשון אני יוצר כאן, אני לחץ דלית במקלדת, את הכלי הזה אני לקחתי מפה, מהאייקון מספר 2 מלמעלה, יש לכם פה גם ריבוע, עיגול, זה לא משנה מה אתם עושים, ואני אעשה פה איזשהו עוד חיתוך, גם באזור הזה, ואני אעשה כאן דלית. לאחר שחתכתי את שני האזורים, אני רוצה להחזיר את הבחירה לשכבה הזאת, כי אני רוצה להשתמש ויצור כאן מניפולציה של הצללה. אני בא ל-R2 ולא באזור הזה, באזור הזה, איפה שאתם רואים פה את התוכן של השכבה, אני אלחץ קוטרול ואני אקליק. לאחר שלחצתי קוטרול והקלקתי, אני אעשה מכה שימני, ונבחר פדר. אם אין לכם איזה מכה שימני, אתם יכולים ללכת לסלקט, מודיפיי ופדר, או הקיצור שלו שיפט ו-F6. אני אתן פה 85, אפשר לתת פה 90, 100, 120, זה לא משנה, אתם תוכלו לעשות את האפקט הזה איך שאתם רק רוצים. לאחר מכן אני פותח שכבה חדשה, ולשכבה החדשה אני קורא הצללה. פה אני אבצע מילוי, אני יכול ללכת ל-Edit Fill, יש מילון דרכים לצבוע, אני עושה את זה ברמה של אנשים שקצת עוד עם פוטושופ, יש לכם פה שחור, כל מיני צבעים, אנחנו נגיד לו כאן בלאק, ואני אגיד לו אוקיי. אז מה שקרה, השחור חיסה לי את התמונה, אני אעשה פה פקודת Select ו-Deselect כדי לבצל את הבחירה, ואת Layer 2 אני ארים פה מעל הכל, שים אותו פה למעלה. אני עושה קוטרול 0 כדי להתקרב קצת, ואנחנו כבר קיבלנו חלק מהגרפיקה מהתרגיל שלנו. זה לא אמור לקחת לכם יותר משלוש דקות. כל מה שנשאר לי כדי באמת ליצור את ההבלטה זה להחזיר את הלייר שאני מקודם סגרתי. יש לנו כאן בלייר 1, להחזיר לו כאן את העין, ואנחנו יכולים לראות שקיבלנו את זה. במידה ואנחנו רוצים לחזק את ההצללה שלי, לעשות את זה שיותר שחור, כל מה שאני אעשה, אני אלך להצללה, ויזרוק אותו, יגרור אותו, לאייקון מספר 2 מצד ימין למטה, בחלון ה-Layers, אפשר אפילו לזרוק אותו עוד ועוד ועוד, מה שקורה בעצם אני יוצר כאן שכפול של שכבה על שכבה. אפשר להגיע לזה גם בריבועים, בעיגולים, בעוד המון המון דברים אחרים, בואו נעשה גם משהו אחר, נזרוק את כל זה לפח אם אנחנו כבר כאן, יזרוק גם את זה, יזרוק גם את זה, גם את ה-Layer הזה, בפעם אנחנו נעשה סגנון אחר. ניקח את Layer 1, שוב פעם נגרור אותו על יצירת שכבה חדשה, את ה-Layer 1 אני אזרוק, יחתי את העין שלו יותר נכון, אני אקרא לזה 2, והפעם אני אעשה כאן חיתוכים עם ריבועים, אני אבוא לפה, אני אחתוך כאן, אעשה כאן קוטרול מינוס שנוכל לראות איפה אני חותך, אני אבוא לפה, אני אחתוך גם פה, ואני אעשה פה עוד שני חיתוכים, קטנטנים ככה, של הטעם, שוב פעם, אני בא ל-Layer 2, לוחץ קוטרול במקלדת שלי, ומקליק פעם אחת. לאחר מכן פותח שכבה חדשה, מכה שימני פדר, ניתן לו הפעם 90, מכה שימני פיל, ניתן לו שחור, כמו מה שעשינו קודם, ואת כל זה אני אזרוק אותו מתחת ל-Layer 2,
שוב פעם יעלה את העין של layer 1, קיבלנו את זה, לאחר מכן נעשה לו כאן קוטרול 0 שנוכל לראות את הגרפיקה, ונתחיל בשכפולים. אם אנחנו מרוצים מהסגנון הזה של ההצללה, אפשר להשאיר את זה ככה, אם לא, פשוט לשכפל אותו כמה פעמים, אנחנו מקבלים את זה. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אתם מוזמנים לצפות באתר שלנו, יש לכם אין ספור טיפים, טריקים, לראות איך אתם יכולים ללמוד את תחום העיצוב גרפי, גרפיקה ומחשבת עם מורים פרטיים אונליין, אחד על אחד לימודי תעודה, תחום העיצוב אלבומים דיגיטליים, לימודים של מעצבים גרפיים ועוד. עד אז אתם מוזמנים לצפות באין ספור סרטונים שהכנו באתר, שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד, אנחנו בית ספר למקצועות העיצוב גרפי שמלמדים אתכם אחד על אחד בצורה פרטית ואישית, עם מורה שמחובר למחשב שלכם ולמד אתכם צעד אחר צעד, איך לעבוד על התוכנות העיצוב גרפי ובכלל איך לעצב ולחשוב כמעצב גרפי. מה שאני הולך לעשות כאן היום בסרטון הזה זה להראות לכם איך אני עשיתי את המסגרת הזאת כאן בפוטושופ בצורה פשוטה. התרגיל הוא מאוד קל. כלומר, מי שיש לו קצת רקע בשכבות יכול להבין בהחלט מה קורה בתוכנה הזאת. מה שעשיתי כאן זה השתמשתי בתמונה ובחלקים מהתמונה כדי ליצור את המסגרת. כמובן שאתם יכולים לקחת את הצורה שאני עשיתי ולתרגם לכם את זה לעשרות של דוגמאות אחרות. אז בואו נתחיל. אני אזרוק כאן את כל מה שעשיתי, אני אזרוק את זה כאן לפח ונתחיל מאפס. זרקתי יותר מלא דברים. את זה אני אקח לכאן, אני אשים את זה פה בפח, וגם את זה אני אקח ואשים את זה כאן בפח. אז מה בעצם קורה לנו? ניקח את layer 3 ואני אשכפל אותו על עצמו, אני לוקח אותו וגורר אותו על יצירת שכבה חדשה. מה שיצרתי כאן זה תמונה על תמונה, יש לי כאן תמונה אחת, סגרתי את העין, יש לכם פה את התמונה הזאת, אני יכול לסגור אותה ולדק את זאת. עכשיו, אני פותח לי שכבה חדשה, ואני עושה לי כאן מסגרת, באורך התמונה פלוס מינוס, אפשר לסדר את זה עוד ככה ממש יפה, לפי עין, או לעשות לכם מסגרת ממש נחמדה. אני אעשה כאן מכה שימני שהשכבה ליר 4 שלי דולקת, אני אעשה פה מכה שימני ואני אתן כאן את פקודת הסטרוק, אם אין לכם את זה, אז אתם יכולים ללכת גם לאדיט, יש לכם כאן סטרוק, מכה שימני סטרוק, ניתן לו את זה, ניתן לו אפילו קצת יותר, ניתן לו אולי 65. קיבלתי את זה. לאחר מכן אני לוקח את לר 3 קופי, שם אותו מעל, נסגור כאן את העין של לר 3, אעשה לו כאן מכה שימני ואני אגיד לו כאן Create Clipping Mask. מה שקרה, הוא נכנס לי לתוך המסגרת שלי. אני חוזר על הפעולה הזאת שוב פעם, היה לי פה את לר 3, היה לי פה את המסגרת ששמתי את זה מתחת לתמונה, והיה את השכבה שסגרתי לה את העין. נעשה פה מכה שימני ואני אומר לו כאן Create Clipping Mask. מה שקרה, קיבלנו איזשהו סוג של מסגרת. אני למסגרת הזאת יכול להוסיף כל מיני אפקטים, בואו נלך ונוסיף אותה אפקט הבא, נגיד רוק שדו, בכל מיני שכבות יש לכם פה FX קטן למטה, אפשר לעשות את ההצללה הזאת מהרבה הרבה מקומות אחרים, נגיד לו כאן דרופ שדו, אני יכול לבוא לכאן ולשחק עם הסגנון שלי, אנחנו יכולים לראות שכבר משהו כאן קורה לו בפנים, ואם אנחנו לא רוצים להשתמש בזה, אני יכול להחזיר את הבחירה של זה ולעשות לי עוד אפקט. בואו ניתן לו כאן עוד איזשהו דרופ שלו קטן, כבר קיבלנו כאן איזשהו משהו, ואני יכול לשחק פה עם הדיסטנס שלי, אפשר לתת לו יותר סייז, מאוד מאוד חשוב שאנחנו עושים את ההצללה, לעשות ההצללה למסגרת, אני יכול לקרוא לזה מסגרת. ולאחר מכן, מה שנשאר לי לעשות זה לבוא ל-R3, מה שהסתרתי קודם, ולהחזיר לו את העין. בואו נעשה את זה עוד פעם, הפעם מסגרת אחרת. אני אקח את לר 3 ואני אשכפל אותו על עצמו שוב. אני אשים אותו הכי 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 למעלה, ונסגור את העין של זה גם. אני אעשה מסגרת קצת אחרת. ניקח מפה עד נגיד לפה. פה, שוב פעם, בשכבה חדשה, ניתן מכה שמני סטרוק, ניתן לו משהו קטלני, ועדיין נשאר על 65. שוב פעם אני לוקח את השכבה הזאת, שם מעל, עושה פה מכה שימני, כן, Create Clipping Mask, זה מה שקיבלתי, בא ללר 4, FX, Drop Shadow, קיבלנו איזשהו משהו קטן, אפשר להוסיף לו גם
בבל אם אנחנו רוצים, אני לא משתמש בזה, אבל בקטנה. ואז מה שנשאר לי זה להעלות שוב פעם את הלר 3 שאני הסתרתי קודם. כמובן שאתם מסגרת זאת, אתם יכולים לקחת לכל מקום, יכולים לעשות את זה בצורות שונות, בגדלים שונים. מה שאנחנו להראות לכם עכשיו זה עוד דוגמה לכל הסיפור הזה, אבל הפעם עם חיתוך. אני אקח את זה, אני אזרוק את זה לפח, וגם את כל השכבות שלי נשים את זה בפח, עושה עוד משהו מגניב, בשיטה אחרת. שוב פעם לוקחים את לר 3, הפעם לא משכפלים ולא עושים שום דבר. אני לוקח את האזור הזה, כמו שהוא, ואני עושה לו כאן מכה שימני לר ויה קופי. מה שהוא עשה, הוא לקח לי את כל התוכן שסימנתי, והעתיק לי אותו לשכבה חדשה. מה שאני אעשה כאן עכשיו, אני אבוא לפה, אני אחזיר בחירה, אני לוחץ קוטרול במקלדת, ובאזור הזה של השכבה, אני פשוט מקליק. מה שהוא יצר לי, זה בחירה מחודשת. אני אפתח שכבה חדשה, אני אעשה פה מכה שימני פדר, אתן לו פדר אולי של 65 גם טוב, ואני אתן פה מכה שימני פיל, אני אצבע את האזור שלי בצבע שחור, נגיד לו אוקיי, ייקח את לר 5 ויזרוק אותו מתחת ללר 4, יעשה פה את פקודת סלקט ודיסלקט, ויעלה לי פה את לר 3. מה שקיבלנו פה זה סגנון של הבלטה מהתמונה למסגרת. במידה אתם רוצים לראות עוד סרטונים, עוד טיפים, אתם מוזמנים להיכנס לאתר של הסולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין, חפשו אותנו בגוגל, תראו אין ספור טיפים, טריקים, וכמובן אם אתם רוצים ללמוד מהבית אחד על אחד, אתם מוזמנים ליצור אותנו קשר עוד היום. שיהיה לכם שבוע טוב, צפייה נעימה, והמון אהבה למקצוע. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי המקצועות העיצוב גרפי אחד על אחד, עם מורים פרטיים שמחוברים אליכם למחשב, והכל אחד על אחד תוך כדי לימוד. אנחנו בעצם הולכים להראות לכם מה פוטושופ יכולה לעשות. יש כאן עיצוב מסוים, ואנחנו נראה לכם איך מגיעים אליו. זה מספר השלבים, הסרטון לא מתאים לאנשים שלא יודעים פוטושופ, הוא מתאים בהחלט לאנשים שיודעים תוכנה, אבל גם מי שלא יודע פוטושופ יכול באמת להבין מה קורה כאן. אז אני אחזור הרבה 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 בהיסטוריה שלי, וממש אחזור על הנושא הזה, בואו נראה עוד טיפה ונתחיל אתכם ממש מההתחלה. הדברים מאוד מאוד קלים, פשוטים, רק צריכים קצת סבלנות ואנחנו מגיעים לזה. אז יש לי כאן תמונה, אני אעשה את זה פלוס מינוס אותו דבר מה שעשיתי קודם, ובואו נתחיל. אני פותח שכבה ולוקח לי אזור בחירה, מפה אני בוחר את כל האזור של התמונה, עד לאזור הזה, פלוס מינוס, ואני עושה פה מכה שימני לפיל בצבע מסוים, לא משנה מה שיש לכם, תגידו לחלון אוקיי. לצבע בתרגיל הזה אין משמעות בכלל. אני הולך לפקודת סלקט ודיסלקט, או הקיצור של הקוטרול ודי. כמובן שבפוטושופ אפשר להגיע לאין ספור אפשרויות להגיע לאותו דבר, כלומר יש מיליון שיטות להגיע לכל דבר, אז זאת שיטה אחת מבין הרבה. לאחר מכן אני עובר לכלי המוב, ואני לוחץ Alt במקלדת כדי לשכפל את הגרפיקה, זה עוד פעם זה לא מחייב, זה לא חייב להיות ישר, כל פעם אני לוחץ כאן Alt, ועוד פעם Alt, עשיתי את הריבועים קצת קטנים, אבל תסלחו לי, זה יצא פלוס מינוס כמו קודם, לא ממש אותו דבר, אבל הנה אנחנו ממש מגיעים, הנה יצא למשהו פוקס שווה. עכשיו, אנחנו צריכים לעשות הצללה לכל ריבוע, כל ריבוע בעצם נפתח לו על ידי Alt בשכבה. אני אלך כאן אחד על הלרס, שנוכל לראות באמת מה קורה כאן. את הוידאו עושה לנו בעיות, בואו נפתח אותו, Windows ולרס, הנה הוא כאן, עשינו לנו אותו כאן. וכאן בחלון הלרס יש לנו כאן אופציה, לעשות איזשהו אפקט, אנחנו נלך לפקודת הדרופ שדו. אני אעשה לו כאן FX, אני אלך כאן לדרופ שדו, ופה ניתן לו כל מיני ערכים, יש לכם פה את האפשרויות, מה הדיסטנס שלו, מה הסייז שאתם רוצים, אנחנו נלך למשהו פחות, אפילו טיפה יותר פחות, וכאן זה העוצמה של ההצללה שלכם. כאן אנחנו יכולים לקבוע עד כמה ההצללה תשפיע, אנחנו נשאר על הערכים האלה. בואו נוריד קצת אפילו ב-D-Instance, נוריד קצת ב-Spread, נשאר בערכים האלה ו-Size, אני עדיין עושה גורד אם אני רוצה את זה או את זה, בואו נגיד לו, יאללה נגזים, תן לו גם את זה. אפילו טיפה, ונגיד לו כאן אוקיי. עכשיו האפקט הזה נעשה על השכבה הזאתי, אז אנחנו רוצים לראות רק את השכבה הזאת,
ועכשיו אני רוצה להעביר את האפקט הזה לכל השכבות האחרות. אני לוחץ Alt במקלדת שלי, ואני לוחץ על המילה FX, על האותיות, מילה זה לא ממש משנה, Alt ופשוט גורר FX, Alt וגורר על הפקודות Shift, Alt בתוכנות הגרפיות יש באמת משקל מאוד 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 חשוב. שוב פעם FX ו-Alt, אני מעביר את זה ממש לכל השכבות שלי. הנה עוד אחד, נראה לי שאני סיימתי, כן, כן, כולם. עכשיו, אנחנו צריכים להעביר את התמונה, את Layer 3, לכל, יש פה תמונה מתחת מה שראיתם תחילה, לכל השכבות האחרות. אז בואו נתחיל. התמונה אמורה להיות מעל כל פס שיצרנו. אז אני לוחץ כאן Alt, מעביר את זה פה למעלה. הלאה, לוחץ Alt, מעביר את זה למעלה. ושוב פעם אני עושה את זה מעל כל אחד, אנחנו אחרי זה הולכים להשתמש במסכות. ושוב פעם Alt גם לפה, מקווה שאני לא טועה, אם אני טועה אני אתקן את זה אחרי זה. שוב פעם Alt לפה, שוב פעם Alt לפה. עכשיו, באופן כללי אנחנו הכנסנו את כל התמונות. אני אסגור את העין של רק התמונות, ואני חוזר לעבודה של הריבועים שלי, מלבנים, סליחה, הנה עוד תמונה פה שלא סגרתי לה את העין, גם פה וגם פה, וגם פה, ויש לי פה עוד אחד אני רואה, והנה נראה לי שאנחנו סיימנו, זאת ההתחלתית, אנחנו לא ממש צריכים אותה. עכשיו אני חוזר לכלי המוב, אני עומד על הריבוע הראשון, וכבר אני מתחיל להכין לי את כל הסקיצה של כל הסיבובים שראיתם תחילה. זה נגיד יבוא לפה, עשיתי לו קוטרול ו-T, Enter הוביל למעלה, שוב פעם אני מקליק עם כלי המוב, כאן בפנים, קוטרול ו-T, ניתן לו כאן עוד טיפה סיבוב, אני אחלה כיוון השני אפילו, טיפה לפה, את זה אני אשאיר כמו שזה, בואו נעשה לזה גם כן קוטרול ו-T, ונעביר אותו לכאן טיפה, לא יודע למה אני אוכל לצד שמאל, אבל נתחיל לחץ לצד הימין, קוטרול T, נעביר את זה לפה, שוב פעם Enter, וגם לזה Ctrl T, נעביר לפה, כשנעביר את זה לפה אחד ככה ואחד ככה, זה Ctrl ו-T, נעביר אותו לכאן, Enter, אפילו ניקח אותו קצת לצד הזה, עם החצי מקלדת אני עושה את זה, שוב פעם Ctrl ו-T, אני אעביר את זה לכאן, ונראה לי שאנחנו סיימנו. מה שנשאר לנו זה להתחיל לעבוד זוג-זוג. אני אעשה את זה ממש בעדינות וממש לאט שתוכלו לעקוב אחריי בבית. אז אני עומד על השכבה הראשונה, אני עושה פה מכה שימני, ואני אומר פה Create Clipping Mask. אין מצב שאתם לא תזכרו את הפקודה הזאת, אני הולך לחזור עליה מלא פעמים. שוב פעם, מעלה את השכבה הזאת, עומד על הלייר הזה ו-Create Clipping Mask וככה הלאה. סורי שזה לוקח הרבה זמן, הנה אני עוד אותו מסיים, גם את זאת אני מעלה. מכה שימני קריאת קליפינג מסק, יש כבר בעיות, אנחנו נפתור אותם עוד מעט, מכה שימני קריאת קליפינג מסק, הנה אני כבר מסיים, גם זאת היא מכה שימני קריאת קליפינג מסק, וגם זאת, ניתן את הפקודה הזאת גם, הנה זה אוטוטו מסתיים, כדי שלא טעיתי פה בכלום, כי הכל פה נראה ממש אותו דבר. כן, אז אנחנו סיימנו. עכשיו, מה שנשאר, אנחנו רואים, שהאזורים עדיין לא מסודרים לנו כמו שצריך ביחס למלבנים שאני יצרתי. אז יש פה שתי אופציות. או שאני מקטין אך ורק את כל המלבנים בצורה קולקטיבית, או שלסירוגין אני מגדיל קצת את התמונה כדי שתיתן כאן כיסוי מלא לאזורים. אז איך אני עושה את זה? אני עומד על השכבה הראשונה, לוחץ קוטרול במקלדת ומסמן אך ורק את התמונות. הרי כל התמונות שלנו באיזשהו מקום, הן באותו מקום, אז אין לנו פה בעיה של פרספקטיבות או דברים שיושבים. לאחר מכן אני עושה קוטרול ו-T, לוחץ Shift ו-Alt במקלדת, כדי שיגדיל את הגרפיקה בצורה פרופורציונלית, ואני מגדיל את זה עוד טיפה, והנה אני סיימתי, ואני עושה לו Enter. זה בעצם מה שרציתי לעשות, אבל אם אנחנו כבר פה, בואו ניתן איזשהו טאץ' קטן אחרון. אז אני אבוא ללייר הכי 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 למעלה שלי, זה לייר 3, קופי 8, זה ממש משנה, אני אפתח שכבה חדשה, אני אבוא לאזור הזה עם הלאסו שלי, אני אבחור רק את האזור הזה כמו שצריך, ניתן לו כאן איזשהו בחירה,
קצת, ניתן לו גם את זה. אני אתן לו כאן איזשהו נגיד פדר. אני אתן לו פדר של 160, 170, זה ממש משנה. אני אתן לו כאן פיל בלאק, כי אני בעצם רוצה לזרוק אותו מאחורה. אז הוא יצר לנו את האזור הזה. ואת כל הדבר הזה אני יכול פשוט להשליך אותו אחורה. אז אם אני רוצה להשליך אותו בבת אחת, מעל כולם, זה אפילו קוטרול טיפה נגדיל אותו, כל מתחיל לזרוק אותו הכי למעלה, אני יכול להגיד לו כאן layer ו-arrange, ופשוט send to back, אז הוא שלח אותו הכי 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 למטה. הנה הוא יושב כאן מתחת לכל הגרפיקות, בואו נרים אותו ונשים אותו כאן. אז זה כאילו בלי הפיזור שלו, וזה אם שהבאתי לו עוד זריקה של צבע. כמובן שאפשר להגיע לזה להמון המון המון דוגמאות שונות ועוד דברים אחרים, אפשר גם להוריד כאן את העוצמה. מה שהראיתי לכם בדוגמה אחת מבין מאות דוגמאות שאפשר לעשות, לחזק אותו, לתת לו אפילו עוד טיפה צללה, ניתן לו עוד טיפה ככה שייתן לנו זריקה, ואפשר להגיע לזה באמת, כמו שאמרתי קודם, המון המון דוגמאות, אפשר לעשות משולשים, עיגולים, ריבועים, וזה רק טכניקה אחת מבין אין ספור טכניקות. אז אני מקווה מאוד שיוניתם בסרטון שלי. יש לכם אין ספור סרטונים וטיפים בקישור שיש לכם בטח מתחת הסרטון, אם פגשתם את זה בערוץ של יוטיוב, או לסירוגין, חפשו אותנו בגוגל סולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין, וכמובן שאתם מוזמנים לקחת צעד אחד קדימה את הקריירה המקצועית שלכם, וללמוד לימודי תעודה של מעצבים גרפיים, תקשורת חזותית, מניעת אתרים, ועוד אין ספור מסלולי של לימודי תעודה. שלכם שבוע טוב, כאן סולו, עיצוב גרפי. להתראות, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודים אחד על אחד, לימודים אונליין בתחום העיצוב גרפי, המדיה דיגיטלית, לימודי תעודה של מעצבים גרפיים, פוטושופ, אילוסטרטור, בניית אתרים ותקשורת חזותית. מה שאני יכול להראות לכם היום זה קצת חשיבה אחרת של עיצוב גרפי. הסרטון הזה לא מתאים למתחילים, אלא לאנשים שיודעים קצת פוטושופ. אז בואו ניתן לכם את הטיפים שאני יכול להראות לכם מה אפשר לעשות עם תמונה וממש טיב הערב ממש מגניב לפחות לפי דעתי. אני סוגר כאן את הפרסומת שלנו כרגע, ומעט אנחנו נחזיר אותה, הנה סליחה, ומה שאני בעצם הולך לעשות לעבוד עם סרגלים, אני הולך לחלוק לי את זה לארבע חלקים. אז יש לי פה את החלק הראשון, יש לי פה את החלוקה של מקודם, אז אני אמחק את זה כרגע, אני אגיד לו פה כאן clear guide, כי אני רוצה להראות לכם איך הגעתי לזה. אני עושה פה את החלק הראשון, את החלק השני, נותן פה אחד אפילו, וגם כאן עוד אחד, ונסדר את זה פלוס מינוס לפי עין, למרות שאפשר לעשות את זה בצורה הרבה יותר מדויקת, אני עושה את זה כזה ממש לפי עין, אז יש לי פה את זה, את זה ואת זה, פה מה שאני עושה, יש לי פה 1, 2, 3, 4, כאן אני ממשיך לחלוק את זה, 1, גם פה, וגם פה. מומלץ לעבוד על תמונה שהאורך ורוחב שלה שווים, לא כמו שאני בעצם עכשיו עבדתי, ממש שהאורך, והרוחב, שיהיה לכם האורך שלו כאן, והרוחב יהיו שווים. את זה גם אני אקח קצת למעלה, גם את זה אני אקח קצת למעלה, את זה אני אקח קצת למטה, נראה לי שזה די שווה לפי עין, אולי זה טיפה לפה, סבבה. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, זה בעצם לקחת פה איזשהו עוד גייד לאזורים האלה, ועוד גייד לאזורים האלה, אז אני לוקח פה עוד גייד, את זה נגיד אני אקח לפה, שיהיה לנו ממש מרווח כזה, שיעזור לי עוד מעט בסקיצה, וגם את האזור הזה, וגם את האזור הזה. כלומר, אני מכין את כל הסקיצה שלי, שבעצם זה יכול להיות איזשהו לייאאוט לדברים גם אחרים. כלומר, מה שאני עושה פה עכשיו יכול להיות בעתיד גם את תמונות אחרות, במידה ואתם שומרים לכם את הסרגלים. העבודה כאן הולכת להיות עם מסכות, ממש משהו מגניב לפחות לפי דעתי. אז מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם רוצה לבחור את כל האזורים האלה, ולעשות מסכות. אז אני עובד עם חלון השכבות, אפילו אפשר לשים אותו כאן, אני עובד עם חלון השכבות ומתחיל בעצם לשחק עם המסכה. בוחר את האזור הראשון ואז מוסיף שיפט, במקלדת אני לוחץ על שיפט ויכול להוסיף גם את האזור השני, את האזור הזה, ועם שיפט את האזור הזה. זה אפקט, עשיתי פה טעות, קוטרול Z אני אבוא מההתחלה. הדבר הזה לא אמור לקחת יותר מ-3-4 דקות האפקט הזה. ואז אני עושה כאן Select Inverse או שיפט קוטרול I ומפעיל מסכה ראשונה. אבל לפני כן אני צריך לשכפל את התמונה שלי כמה פעמים. ובא לפה ואני עושה לו כאן את האינברס מה שהראיתי לכם קודם, ואני מפעיל מסכה ראשונה. אז הוא בחר לי את האזור הזה. בא לפה עכשיו ועושה את האזור השני. בא לאזור הזה, בוחר את האזור הזה, שיפט לתחתון,
עוד שיפט לאזור הזה גם כן, שוב פעם אינברס ושוב פעם מסכה. סלקט אינברס ומפעיל עליו מסכה. אז יצרנו פה איזשהו סגנון של חלוקה. מה שנשאר לי עכשיו זה להתחיל לעבוד על הריבועים. כדי שהדברים האלה יעבדו לכם בצורה טובה ותוכלו לראות מה שקורה פה, מה שעשיתי בלייר, יש לכם כאן פאנל אופשן, באתי לפה וזה היה מאוד מאוד קטן בהתחלה, מאוד לא נוח ולא ראיתי מה קורה, באתי לפאנל אופשן שלי וכאן אמרתי לו שאני רוצה לראות את זה בצורה טיפה יותר גדולה. אז עשיתי את זה, עשיתי את זה, עשיתי את זה, בואו נתחיל עכשיו בחלוקה. עכשיו אני עומד על השכבה הראשונה ואני מתחיל לבחור כל פעם ריבוע כן, ריבוע לא, שיהיה לי ממש נחמד. אם אני מתחיל עם האזור הזה, זה ריבוע ראשון, בואו נבחר אותו ממש טוב. אז אם ריבוע כן, ריבוע לא, נבחר את זה גם כן. פה לא בחרתי טוב, הנה אני בחר אותו. יש לי כבר שתי ריבועים, אחד כן, אחד לא. פה אני לא אבחר, פה אני אבחר גם את האזור הזה, ואני אבחר גם את האזור הזה. שוב פעם ירד למטה, נבחר את האזור הזה, ואני אבחר את האזור הזה גם כן. תעבדו לאט, לא כמו שאני עובד מהר, וגם פה, וגם פה. פה מה שאני מנסה להראות בסרטון זה קצת חשיבה אחרת בעיצוב גרפי, ומה שאני עושה כאן זה מכה שמני להרוויה קופי, ובעצם אני משייך את האזורים האלה, אני משייך אותם לרוחביים, אז הוא יישב לי כאן. זה משתייך לזה. עכשיו פה אני עושה בלייר הזה את כל מה שעשיתי בראשון, אז אם אני בחרתי את האזור הזה, אני אתחיל לעבוד על האזורים האלה. כל מה שבעצם היה ערק. שיפט פה, נבוא לפה, נוסיף כאן עוד אחד. עכשיו את זה אני בעצם בוחר גם, כי זה אחד כן ואחד לא. תשימו לב לא לטעות ולבחור גם את זה בטעות, וגם את זה אני בוחר. וזה בחרנו, את זה לא בחרנו. ואת זה בחרנו. ונבוא לפה גם כי נבחר את זה. אני יודע שאתם לא מבינים מה הולך לקרות, אבל אם אתם תבינו. אז יש לי פה את הבחירה הזאת של אחד כן, אחד לא, אחד כן, וגם פה אני עושה לו כאן מכה שמני ובעצם להרוויה קופי. זה משוייך לזה, וזה משוייך לזה. מה שבעצם אני הולך לעשות עכשיו, להפוך את זה בעצם למסכה מהירה, מכה שמני, ותגידו לו כאן קריאת קליפינג מסק, נבוא גם לזה, מכה שמני וקריאת קליפינג מסק. עכשיו, פה בשלב הזה, לסרגלים נגמר התפקיד. אז אני רוצה להעלים אותם, לא למחוק לגמרי, כי אם אני אגיד להם פה View Clear Guide, הם יעופו לי. אז אני נכנס לשואו, מבטל את ה-V של הגייד. עכשיו נשאר לי לעשות מניפולציה קטנה של הגרפיקה. אז מה אני עושה? הולך מוסיף להם את כל הבבלים והדרופ שדרים וכאלה. FX, ניכנס פה ל-Other Glow קודם כל, ופה יש כבר ערכים שהכנסתי קודם. אנחנו יכולים לראות כאן, עשיתי פה מולטיפליי, אופסיטי מאוד נמוך, הבאתי לו שחור לבן, סייז, פה הבאתי לו רנג' כזה וגם את הערכים האלה, ואני אומר לו כאן ישירות אוקיי. לאחר מכן, את זה, את ה-FX הזה, אני מעביר עם שכפול של Alt לעליון. אז יצרתי את זה. אבל כבר הגענו לאיזשהו נקודה טובה, אני בעצם צריך להסתיר את השכבה השלישית, שאני בעצם הראשונה שלי, ואני פתחתי שכבת שחור מתחת. כדי באמת להעצים את כל האפקט הזה, אנחנו יכולים גם להוסיף לו גם את הדרופ שדו. אז אני מקליק פה על ה-FX דאבל קליק, ונוסיף לו כאן את הדרופ שדו, ואנחנו יכולים לראות שהוא כבר עשה לי את זה ממש בצורה מאוד גבוהה, אני לא צריך את זה יותר מדי, ממש בקטנה, סייז, ספרד ודיסטנס, אני אגיד לו כאן אוקיי. אותו דבר, את ה-FX הזה אני יכול לבוא לפה ולשכפל אותו על התחתון, על זה בעצם ידרוס אותו, ואז הוא עשה לי את זה. עכשיו, אני יכול גם לקחת את זה לכל מקום שאתם רק רוצים. מה שבעצם אני רוצה לעשות עכשיו, אני הכנסתי פה, הכנסתי פה. עכשיו, אם אתם לא רוצים לדרופ שדו, זה גם בסדר, אפשר פשוט להעיף אותו ואת העין שלו והכל בסדר, אבל בוא נשאיר לנו אותו כאן. עכשיו, מה שאני הולך לעשות, אני רוצה להעתיק את כל זה כ-copy merged, אני בא ללייר הזה, ואני בוחר את כל האזור שלי כאן, ואני עושה לו כאן Edit Copy Merge, הוא יעתיק לי את הכל, יבוא ללייר העליון, 12, יפתח שכבה חדשה, ואני אעשה לו כאן Select Deselect, ואני אעשה לו כאן Edit Paste. עכשיו מה שנשאר לי זה לעשות עליו איזשהו אפקט אחר, אני אלך לפילטר, אני אלך פה לפילטר גלרי, בואו נלך כאן ל-Texturize, גם נחמד,
אתם יכולים לשחק פה עם כל הערכים, אפשר לתת פה ספייסינג, אפשר לעבוד על דברים אחרים, לאו דווקא מה שאני עבדתי. ניתן אותה, אפשר לעבוד על זה, אפשר לעבוד על הקנבאס. אני דווקא אוהב את הקנבאס, לדעתי הוא נחמד, אפשר לשחק פה עם הערכים שיותר חזק, פחות חזק, תלוי מה אתם רוצים. בואו נעשה משהו סולידי, גם עם זה אנחנו יכולים לקבוע לו, נשאיר אותו קצת צבעוני, שיהיה כזה, ואני אומר לו כאן אוקיי. עכשיו, מה שאני בעצם רוצה לעשות, זה להראות לכם את הגרפיקה בלי שום דבר, אז אני פשוט לוחץ טאב במקלדת שלי, ואנחנו יכולים גם נעשה פה עוד פעם טאב, שתראו את זה בלי הפרסומת של סולו ותהנו מזה, טאב, וזה בעצם מה שאני רציתי להגיע לאפקט הזה, שכאילו גרפיקה נכנסת בתוך גרפיקה, אנחנו יכולים לראות שפה קצת טעיתי, צריך לחתוך את האזור הזה, אבל בשביל הסרטון נראה לי שזה מספיק. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון שלי, אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו, יש לכם שם אין ספור סרטונים, טיפים בכל הקטגוריות, איך לעשות, איך לחשוב כמעצב גרפי. באמת התרגיל הזה פה הוא כדי להרשים, זה יכול להיות כרקע למשהו, זה יכול להיות פרסומת, זה יכול להיות בכלל כל דבר, כל טקסטורה אפשר לעשות את זה, לא דווקא 4 על 4, אפשר לעשות את זה 12 על 12, 15 על 15. אני ראיתי לכם את הרעיון הזה רק בשביל הסרטון, אפשר לעשות את זה במיליון ורסיות אחרות. באמת המטרה היא בעצם לחשוב איך אני בעצם יוצר מהידע של הפקודות שלי, איך אני בעצם חושב כמעצב גרפי. אז אני מקווה מאוד שנהנתם הסרטון שלי סולו, לימודים אחד על אחד אונליין, דרך הבית, הימורים פרטיים אחד על אחד שאוהבים ללמד, והכי חשוב ליהנות ממה שעושים. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, ביי ביי.